אדם רץ, תחבולות, טריקים, מרמה את הממשלה, מזייף מסמכים, משנה הכנסה, כל מיני טריקים. בדרך כלל בסוף גם נתפס. ואז נהיה מזה גם חילול השם גדול, חילול השם נוראי. רק היום אמרה איזה גברת אחד, אמרה לי, שעובדת באיזשהו מקום, ובאים לאנשים עם כיפות, ואומרים לה, אני התפסתי כרטיס, הייתי יום, אני באתי כמה שעות קודם. היא מזכירה כנראה שם. מרמים בעיניים, והיא אומרת, מה, אתה דתי? מה, אז מה זה שווה כל הדת הזאת? ואז אתה רואה שבן אדם עם כיפה, ואפילו לפעמים זקן, ואפילו גם קצת לומד תורה כל יום, אין לו אחוז אמונה בהשם. מה אתה מרמה? 3 שעות, 4 שעות, עוד 50 שקלים, עוד 20 שקלים? אז ככה אתה רוצה להתפרנס? מה שווה כל הדת? אתם יודעים, אחרי שהנאצים גמרו את מלאכתם עם אח שימם, נשארו כמה יהודים בפולין, שיצאו היהודים ללכת ולראות מה קרה עם הבתים שלהם, באו הפולנים עם אח שימם עם גרזנים ופיצצו להם את הראשים. שאלו את הפולנים, איך לא ריחמתם עליהם אחרי המלחמה, האלה שכבר ניצלו, הלכתם, הרקתם אותם עם גרזנים. מה הם ענו? רק מהמחשבה שהם יחזרו לעסקים פה בפולין, וירמו אותנו כמו שרימו אותנו לפני השואה, לא יכולנו לסבול את המחשבה הזאת. אמרנו, חייבים מהר להרוג אותם לפני שישתלטו לנו שוב פה על העסקים וירמו אותנו. זאת אומרת, אם הם היו ישרים באופן כללי שם, אז הפולנים היו רחמים עליהם. אולי כן, אולי לא, רק השם יודע. אבל ששאלו אותם למה הרקתם אותם, לא אמרו שונאים אותם, מי הם, לא רוצים אותם פה. אמרו, הם גנבו לנו כספים שהם היו בעלי עסקים. מה שהכריע את גורלם של המסכנים האלה, זה שיצא ליהודים שם בפולין שהם לא היו איתם ישרים בביזנס. יש הרבה חרדים, לצערי הרב, נפגשתי בהרבה כאלה במשך השנים, שלא יודע מי לימד אותם תורה, אבל במקום שהם למדו תורה, לימדו אותם שמותר להם לגנוב מגויים. אין כזה יותר, מעולם לא היה. בן אדם שגונב מגוי, זה 2 איסורים מן התורה. 1 על הגניבה, ו2 על החילול השם, שהוא פי 1,000 יותר גרוע מהגניבה. חילול השם פה, הוא נורא. חילול השם זה... שאתה יוצא. גם השנאה שאתה יוצא. שנאה, ודאי, יש לזה השלכות, ודאי. שעושים חילול השם, יש לזה תמיד השלכות. אז קודם כל, אין שום היתר. ההיתר היחיד זה שאם מצאת העבדה של גוי, שהוא איבד בעצמו, אז אתה יכול לשמור את זה לעצמך. ואף על פי כן, עדיף להחזיר. אבל כשאתה מחזיר, תדאג לשים כיפה, כי אם אתה מסתובב בלי כיפה ברחוב, מה יעזור אם תבוא ותיתן לגוי את זה בלי כיפה? הוא אפילו לא ידע שאתה יהודי. אז תבוא ותגיד לשים כיפה, או לכל הפחות שרשרת עם מגן דוד, ותגיד לו, היי, טוני, כמיר, זה שייך לך? יס, מצאתי את זה, הפכתי את העולם לחפש אותך. אז הטוני הזה ייקח את זה, מה יעשה? וילך לחברים שלו, you saw this job? תראה איך הוא חיפש אותי, החזיר לי את זה, these guys are amazing. תראה איזה צדיקים הם. ואתה אומר לו, זה בזכות התורה. זה התורה, התורה אומרת שחייבים להיות ישרים. נהיה מזה קידוש השם גדול. אתם יודעים, אחרי שהיהודים גמרו עם השואה, אלה שניצולו רצו לבוא לארצות הברית. אז היה הנשיא טרומן. היה הצבעה עכשיו אם לקבל אותם או לא, לפתוח את השערים, להכניס אותם לאמריקה או לא. הדעה הייתה רווחת לא לקבל אותם. אחרי כל השואה לא רצו לפתוח להם את הדלתות לבוא לאמריקה. ואז שהנשיא טרומן התחיל לדבר, הוא אמר, אני לא מבין, אני יש לי 3 יהודים דתיים אצלי בעבודה, איפה במשרד. כאלה אנשים ישרים, כאלה נחמדים, מתנהגים כל כך יפה וממש הגונים. אנחנו צריכים פה במדינה כאלה אנשים. זה טוב לנו. הוא שכנע את כולם, הצביעו בעד. אז תחשבו עכשיו, תראו דבר מדהים. אותם 3 יהודים, מי הם אני לא יודע. אבל כל הישיבות באמריקה,
כל העשרות אלפי אנשים שיושבים לומדים תורה, כל המיליארדים של דולרים שנשלחו לכאן מאמריקה ומחזיקים פה את כל הישיבות בארץ, כל החסדים, כל הבתי כנסת שבנו פה, כל המקוואות שבנו כאן, כל הישיבות הגדולות שבנו כאן, אתם תמיד רואים נדבת הגביר הזה וההוא מברוקלין וכל זה הלך לחשבון של אותה שלושה יהודים שהתנהגו כמו שהתורה אומרת ועשו קידוש השם. עכשיו מה היה קורה אם אחד מהם היה חזיר, התנהג לא טוב, מלוכלך, הפה שלו מלא בפירורים, הקרש שלו יוצאת בחוץ ככה שלומפר, לא מתרחץ, נוטף מנורח של זהה, או שלא ישר בביזנס, או שלוקח, או שמלכלך סביבו, והגוי הזה היה מתאהב אותו על זה, והיה אומר, רבותיי, אסור לנו לקבל עכשיו אנשים זרים למדינה שלנו. אותו אחד היה מכריע את גורלם של מיליונים עד היום, ומיליארדים של שעות של תורה. תראו מה זה פעולה אחת לא נכונה של אדם, איזה השלכות יש לזה.